והזמן לישון. כתבה ריקי זקן. והזמן הכי נכון ללכת לישון. בוא נדובון, נלך לישון. בחדר מחכים הבובות, הקוביות והדובונים. לילה טוב אומרים. בחדר הצעצועים הלכו לישון, והזמן הכי נכון. והזמן הכי נכון ללכת לישון. בוא נדובון, נלך לישון. נשירה עכשיו על ירח, על כוכב. נשיר שיר קטן, נשיר שיר חלש. נבמבם ונרדם. והזמן הכי נכון ללכת לישון. בוא נדובון, נלך לישון. דובון כחול. כתבה ריקי זקן. דובון כחול רוצה לישון. עייף דובון, רוצה מיטה וליטופון. נלטף לדובוני את האוזניים. נלטף לדובוני את הלחיים. נגרד לו קצת במתח בין העיניים עם הציפורניים. דובון כחול עוצם עיניים. לילה טוב לוחש בכם. דובון כחול כעת ישן. עוד סיפור, אמא. כתבה ריקי זקן. עוד סיפור אחד, אמא, לפני שארדם. חבקי אותי, אמא, לטפי את ראשי, ספרי. עוד סיפור אחד, אמא, לפני שארדם. את הסיפור על התינוקי אני הכי אוהב. ספרי לי, אמא, על התינוקי שהייתי, על צעדיי הראשונים. איך נפלתי, איך קמתי, איך למדתי לשיר. ושירי לי, אמא, הלילה כבר כאן. רק עוד סיפור אחד, אמא, לפני השינה. רק עוד סיפור אחד, ספרי לי, רק עוד סיפור אחד. ספרי לי איך נופל כוכב ואיך מסתדרים בלעדיו. מחבקי אותי, אמא, לטפי את ראשי. אמא, אל תלכי וספרי. רק עוד סיפור אחד, אמא, לפני שארדם.
לילה שקט, כתבה ריקי זקן. כאשר השקט בא לשבת, הקרוסלה איננה מסתובבת. שקט בא, עוצר, השקט בלחש, מדבר. השקט בא, עם הכוכב חייכן. השקט בא, הדליק אור קטן. כוכב בהיר, יצא כוכב לשיר. שקט בו חבק, אל נא תתרחק, נתקרבל בתוך שמיכה, והשקט בתוכה. השקט בא אל תוך הלילה. תמיד מביא השקט רגע יקר, יותר מכל דבר. שקט שקט בוא חבק, אל נא תתרחק, נתקרבל בתוך שמיכה, והשקט בתוכה. ברכה מהירח, כתבה ריקי זקן. ברך אותי ירח, שיהיה לי לילה שמח וחלומות נחמדים. ברך אותי ירח, שיהיה לי לילה טוב וחלומות מתוקים. ברכת לילי, שזור כוכב בשערי, והכוכב ישיר את שירי. ברכת הכוכב ירח, שלא יפסיק לשיר. ברך אותי ירח, בשלמותך. ברך אותי, בצחוקך. בקולך לוחש לי סיפור, ברך אותי ירח, בסיפור לילה טוב, שמח. ברך אותי ירח, שיהיה לי לילה טוב. ניוטון וכוח המשיכה, כתבה ריקי זקן. יום ראשון ראה ניוטון את השמש בחלון. יצא ניוטון לטיולון. השמש נחה על דשא ירוק, ציוצים מגיעים מרחוק. ניוטון שקע בחלומות. שוכב בין שמש לירח, באפו נעים הריח, ניוטון שמח. בין ירוק ובין פרחים, בין עצי התפוחים. ישב, נשען לאחור, ונח. ואופס, מוטרח, מהעץ צנח, תפוח. ואופס, מוטרח, זה היה מהר כל כך. ניוטון את מחשבותיו האחרות שכח, וחשב רק
על התפוח שצנח, על הקרקע, במאונך. חשב לו ניוטון, מדוע דווקא כך צונח תפוח במאונך? לא לצדדים, לא למרומים. נושר לו תפוח במאונך, לקרקע צונח. חשב לו ניוטון, מדוע דווקא כך? ניוטון צפה בכוכבים, החל בחישובים. מצא וגילה ושיתף את כולם שיש כוח משיכה בעולם. חושך ואור, כתבה ריקי זקן. לפעמים אני מחפש את החושך, וכשאני מוצא אותו אני רץ מיד חוזר לאור. לפעמים אני תר את החושך, מתעייף, ישן ושב לאור. יש קסם בחושך, רק בחושך, באות הצלליות. ויש להן ריקוד מיוחד, הן רוקדות את ריקוד השקט לאט. והן צוחקות כאשר אתה נותן להן יד. לפעמים אני מחפש את החושך, וכשאני מוצא אותו אני רץ מיד אל האור. השקט, כתבה ריקי זקן. לשקט יש קול משלו, השקט רוצה שנקשיב לו. מילותיו נישאות על עלה ברוח, את שיריו הוא נושא על ענן. יכול להקשיב כל מי שמעוניין. לשקט יש קול משלו, בלילה מתגנב לו חרישית, על כל כרית מניח שיר. לשקט יש קול של זמיר, קולו של השקט זעיר. את דממת החושך אל השחר מעביר. קולו של השקט תמיד באוויר. הוא תמיד שם, ממתין לי ולך,
שנקדם פניו בשמחה. שנעצור כרגע, אפילו רק לרגע, והשקט יגיע, והוא ינחם וירגיע. ייתן מכוחותיו הנעלים בכל פעם שאנו אליו מגיעים. מותר לפעמים לעצור את המילים. מותר לפעמים רק לשתוק, רק להרגיש. מותר להיות רגיש. לבקש בנימוס, להקשיב לשקט כרגע, אפילו רק לרגע.